הצלחתי להחזיר את זה. יש פה את הגובים האלה. כמה זמן אנחנו נמצאים עם זה? לא, זה שהלכתם, זה לא אשמת. זה שהלכנו לאיפה? להעיר את כולם? נכון, כי אני לא מתלג... עד עכשיו עשו את הכל לבד. אל תגיד כמה זמן אנחנו. אם כולם היו עובדים... קיצור, יש פה את הגובים האלה. זה מים. אני לא סוכן משקל, אז לא ברור. כן. את הקולה. כן? אין לו קולה. אין הכל. איזה פה את ה... כמו רשמתי אותם. את הסיכות האלה היינו מושגים. לא באמת, כולם סחבו לזה. סיכות... טיבי, איך קוראים לדבר הזה? טיבי? זה 34, זה 30. טיבון. לא, זה 32 וזה 34. קוז, איך קוראים לזה? אתה יודע, מה אתה... אכפת לקוזניץ? הוא סוחב את שניהם ביחד. אמרתי לגיא, תמיד זה סוחב 4. טיבון, איך קוראים לזה? אתה נראה נגמשיסט. אני עוד שנייה מתניע, למה נגמר לנו 24. כן, תכתוב טבעות וי, נו. הוא רק מבין באכזריות. הוא זוכר אפילו, הוא לא זוכר אפילו איך שמים להם בלילה שמאלה. יש פה שתי דברים כאלה. קיצור, יש פה עוד שכתבת 2 כאלה? את השמן הזה לא נראה לי שכל כך... מי שכיוון בעזה זה לא אתה, זה אני. אני גם כיוונתי זה. בטח כי... אני כיוונתי בלילה את האכזרית שנתקעה. החלבה הזאת נחשבת? אני גרמתי לתאונת דרכים. קח, תכתוב חלבה. אחי, זה חמץ שעבר עליו בפסח. זה מלבנון 2 נראה לי. חמץ שעבר עליו בפסח פעמיים כבר. קח, יש את הסבא. למעלה אין זה? למעלה אין קנות להרגים? בטוח? תרשום, רשת הסבא. תעיף, תעיף את זה. עלה עלינו. זהו, קיצור, זהו, אין פה כלום. יש פה שקית כתומה עם בגדים עם... פשים. אתם, אפשר לקרוא לכם ניסים, אתם. כל השטויות שהיה לכם. שתי אכזריות. אמרתי מפחיד. כל האכזרית זרה, אתה אומר וואי וואי וואי, רגע זה לא יעלו עלינו. טיבי, סיפורים של עזה, תשמור ליציאת מצרים. עזה לא תשכח. אני הייתי בעזה, ועזה לא תשכח. דמתי, לא נשכח ולא נסלח, זה בלי קשר. לא נשכח ולא נסלח! איפה דדו? צלק קצת דדו. תקשיבו שנייה. פנס גדול. איזה עמר? איך קראת על השרשרות האלה? מה אני כל היום שרשרות אלונקות? של מי? קיצור, מה אתה רוצה? גרשון? זהו, סיימנו, אפשר לחזור שם תעלו על האכזרית ותוצא משם את הזבל. יש בצדדים, אני לא צוחק. כן, הכל לא טוב, עזוב אותי. למה קראת? יופי, ואני צריך לעשות את זה, מה... מה היה צריך לעשות? רק את הארגזים ולנקות פה? לנקות פה ולהביא לקנות כל מיני דברים. אבל גם ככה את זה אני לא יכול לעשות. מה, לנקות? כן, אז מה ננקה? אתה יודע מה? לנקות, אני אעשה ג'וב. תחנך למפלג? לא, אתה לא צריך תקשיב, לא, בכל מקרה צריך את זה. מישהו צריך לעשות את זה. ותביא מהארון שם, כן? מהארון שם איפה שהמטטים, יש שם כאילו 2 מטטים בלי זה. יש שם מטטים כאילו בלי מקל, שאפשר לטטות את ה... מה, אתה קירות וכאלה? כן. אתה הולך להם? תביא 2 כאלה. עין. מה? עין, אז איזה נבזים בזה לעזור, אני אשמח.